לתושבי היישוב שלום, הכנתי לכם סרטון עם הסבר איך תוכלו לקבל הנחה של 8% ברכישה באתר שלי, באתר של מתניה תפילין הר חברון. תחילה אתם נכנסים לגוגל ומקישים מתניה תפילין, מספיק בזה, עושים Enter ומחכים עד אתם רואים מתניה תפילין הר חברון, לוחצים והאתר עולה. אתם רואים כאן תמונות של הרבנים שהם לקוחותינו, את החדשות הנגללות, סרגל עם כל ההודות, המלצות, סדנאות וכל מה שמסביב, חלק מהדברים שאותם אנחנו מוכרים, אבל הכי פשוט זה להיכנס לתוך הדף של החנות, לחיצה על הדף של החנות, ועולה הדף של החנות שבה יש את הדברים שאותם אנחנו מוכרים. יש כאן ספרי תורה, אני מניח שמי שירצה ספר תורה יפנה אליה ישירות, אבל יש תפילין, גם זה כדאי לפנות ישירות, מזוזות, טליתות, ציציות וכו', כל הדברים שנוח לכם לקנות ואתם לא רוצים לפנות אליי, אלא לעשות את זה בזמנכם החופשי בלילה, אז אתם פשוט נכנסים לאתר וקונים לדוגמה טלית צמר, אתם לוחצים ומסתכלים. דבר ראשון, לוחצים, נניח אתם בוחרים את הצבע, נניח שאתם מעוניינים בצבע שחור, מסמנים, אחרי זה מודדים את הגודל, נניח גודל 50 זה גודל בר מצווה, 45 זה ילדים, 55 זה אנשים נמוכים מאוד, 60 זה מדיום הקטן, 70 זה מדיום, אתם רואים מדיום הגדול, 80 זה לארג', 90 זה אקסטרה לארג', יש להם גם כן טליתות לילדים קטנים, נניח אתם מעוניינים בטלית מדיום גדולה, גודל 70, אתם מסמנים. בוחרים בקשירה, אתם רוצים קשירה אשכנזית עם פתילים עבודת מכונה זה 10 שקלים, אתם רוצים קשירה אשכנזית עם פתילים עבים, יש כאן את המנהגים השונים, תחליטו אתם לפי הקשירה, נניח אתם מעוניינים בקשירה ספרדית, מסמנים, ולסיכום הזמנתך, טליתות צמר הם 350 שקל, ומוסיפים את זה לעגלה, אתם רואים? נניח אתם רוצים גם כן שקית לטלית הזאת, נכנסים לדף של שקיות הקטיפה, תראו שהמחירים הם מאוד מאוד זולים, נניח אתם מעוניינים בלבן הזה, אתם פשוט מסמנים, ריבונים לבנים, מוסיפים לעגלה, ויש לכם כבר את ה-450 שקל. כאן אנחנו מגיעים לשלב שבו אתם יכולים לקבל את ההנחה. אתם כותבים כאן פשוט את המילה, את קוד הקופון, חגי. עושים הזן קופון, וקיבלתם 36 שקלים של הנחה. זה 8%. משלוח לא צריך כאן, גם ככה בארץ זה בחינם, אבל אני שולח את הדס אליכם עם הטלית לתשלום, ממלאים את הפרטים שלכם, כן, גם את האימייל ואת הטלפון ואת כל מה שמסביב, כי המערכת מחייבת את זה, הערות, מאשרים את התקנון, כותבים במדויק את הקוד שמופיע כאן כדי שזה לא יעלה אליי כדואר ספאם, עושים את ההזמנה ומגיעים לדף מאובטח כמו שצריך, ששם אתם יכולים למלא את פרטי כרטיס האשראי ואני אשלח אליכם את מה שצריך. זה בוודאי הרבה יותר יעיל מאשר לתפוס אותי במנחה של שבת ולשאול אותי על טלית באופן כזה שאני עד ההבדלה כבר שכחתי שדיברתי איתכם. אז להתראות, ואני לרשותכם, שלום.